קצת. תשובה לי לאט לאט אחרי שתעצום עיניים ואני אקח לך את הפנים לגיעה שלך. אם את מרגישה נגיעה, את לא מרגישה את זה עוד ככה. רק כדי לבקש לך לעצום עיניים, אני אגיד. בסדר? לעצום עיניים? לא, אני אשתה לי מנהל כפות. לא משנה מה היו בעצות זאת. לא לזוז. תקינה עם הגז? איפה בדיוק? היא מלא. תקינה עם שוביובת? עוד פעם, אם את מרגישה, את לא זאת. תקיר גז? איפה? בואי נעשה פעם אחרונה, לא משנה מה את לא פותחת אליי, בסדר? לא נפתח אליי. תשמי עיניים, לא משנה מה את לא עושה. תרגש? אה, זה מי. אתה תרגשת? בוא. לא נגע בי. לא, הוא נגע בי אביב. לא, לא. אה, ירד זה? יאללה, הולך. הולך. יאללה. תסתכלו אחד לשני בעיניים. איך השם? רותם. רותם, רותם, אני רוצה לבקש לך לעצום עיניים ואני אגיד לך באזור הפנים נגיעה עדינה. אם אתה מרגיש נגיעה, אתה לא אומר לך. רק כשנגיד לך לפתוח את העיניים, מה אתה אומר, בסדר? לפעמים זה תסתכל לנבוא בתוך העיניים. יופי, ועצום עיניים. יופי, תשאר ככה, לא משנה מה, אתה לא זז. איך עיניים הרגשת? איפה, אתה יכול לסמן מהם בה? וואי. עצום עיניים שוב, רותם, עצום עיניים. שוב, נשאר ככה, אם אתה מרגיש נגיעה, אתה לא זז. יא רב. אני רוצה שתעשה לי את זה עכשיו. תעשה לו את זה, תעשה לו את זה. תעשה לו את זה.